רשת א' של כל ישראל מגישה אקדמיה באלף. אקדמיה באלף, שלום רב לכם, כאן איתן אלמוג, עם הטכנאי שלנו יאיר אנג'ל. שלום רב גם לך, דוקטור אורי מילשטיין, חוקר מלחמות ישראל, חוקר ביטחון ישראל. אנחנו, כדי להזכיר למאזינים, אנחנו נמצאים עכשיו ביציאה לדרך, לכיוון ירושלים, בשיירה שהגדרת כשיירה הגדולה ביותר בתולדות השיירות במלחמה הזאת, אולי גם במלחמות אחרות. ברכב המוביל יושב דוד בן גוריון, יושב יצחק שדה, ומפקד הכוח או מפקד הפעולה הוא יצחק רבין. מה קורה? כשבן גוריון הגיע יחד עם יצחק שדה לירושלים, והירושלמים קיבלו אותו בשמחה רבה, וכמובן שבאותה שיירה הייתה גם אספקה, הייתה אספקה ושיירה גדולה, עם אספקה גדולה, וכוחות, הגיע הזנב של השיירה לשער הגיא, הערבים פוצצו את מעביר מים לפני שער הגיא. כלומר, ראש השיירה כבר בירושלים. הזנב של השיירה בשער הגיא. הזנב בשער הגיא. כמה מכוניות? 350 מכוניות. אבל כמובן, הם לא נוסעות צמודות. יש מרחק ביניהם, ומדי פעם יש איזה פיגור. אבל הזנב היה בשער הגיא, והערבים פוצצו מעביר מים. ופתחו באש. מה שקרה הוא שכיוון שהארגון היה לקוי, ועל זה דיברנו בשיחה הקודמת, והאנשים ישבו לפעמים בלי הנשק, וישבו על כל מיני אספקה וכיוצא באלה, והמפקדים לא היו עם החיילים, והיו אחדים שמיד נפגעו, פתחו, הערבים פתחו באש, יורים, אמנם לא הרבה, היו 30 ערבים, ופה 710 יהודים, אבל 710 יהודים היו לא מאורגנים, אפשר להגיד במידה רבה אימפוטנטים מבחינה צבאית, עוד שערבים היו מאורגנים, פתחו באש, פה נפגע מישהו ושם נפגע מישהו, אבל העיקר הם פגעו בצמיגים של המכוניות, והשיירה נעצרה ולא המשיכה להתקדם. מפקד הכוח ערבי הוא אותו עורך דין ערבי אמיל גורי, עם כוח קטן יחסית. כוח של 30 איש בסך הכל עם נשק לא אוטומט. זה קצת אחרי דיר איוב. דיר איוב זה פחות... עוד לפני שער הגיא, לפני תחנת הדלק. לא, אחרי תחנת הדלק. זאת אומרת... קצת אחרי תחנת הדלק, מאותו צד של תחנת הדלק, מה שנקרא הגבעות הצפוניות, קצת בלחת הגבעות הצפוניות, הם היו. בין היתר, הייתה פקודה ליוסף לטבנקין לשלוח איזה כוח לאבטח את השיירה. ובאמת... יוסף לטבנקין בקריית הנביא. כן, ובאמת הוא הוציא לשם כוח של יהודי אחד בשם יוסקי יהלום, מקיבוץ כנרת, קבוצת כנרת, והם היו שם מהכוח הזה, אבל הכוח לא היה בדיוק איפה שהיה מערב, הוא היה יותר קרוב לקריית ענבים, ושהתחילה האש, הם לא ראו שום דבר, חום זה, 30 איש יורים, זה לא ביג דיל, ויורים בחזרה. זאת אומרת, במקום שהם היו לא היה שום התקפה, והם לא עשו שום ניסיון להגיע לערבים ולחסל אותם. זאת אומרת, ברור, אם הם היו ממלאים את משימתם, היו אמורים לחפש מאיפה יורים, להגיע לערבים מאחורנית או מלמעלה, ולהבריח אותם או להרוג אותם. אבל הם במידה רבה נתקעו במקומם, יהלום עם אנשיו. עכשיו, מה שקרה בשיירה, שאנשים קיבלו הלם. זאת אומרת, המפקדים לא שולטו בחיילים. החיילים קפצו ממכוניות והשתתחו בתעלות שבצד הדרך. הדרך הייתה מאוד מאוד צרה באותו זמן. בסך הכל היו שני מסלולים, אחד קדימה, אחד אחורה. אבל מסעיות היו גדולות מאוד, וחלקם נתקעו ותקעו באמצע הדרך. וכמו שהיה בשיירת הדסה, שעל זה דיברנו בפעם שעברה או לפני פעמיים, כמו שהיה בשיירת הדסה, כל נהג הסתכל לנהג מלפנים, לא נסע, גם הוא נעמד. כולם, פחות או יותר אפשר להגיד, במקרה כזה רוב האנשים ראש קטן. ותפקיד המפקד הוא לארגן, אפשר להגיד מה תפקיד המפקד במקרה זה. מצד אחד, הוא צריך לארגן כוח, היו לו 710 אנשים, לתקוף את הערבים ולחסל אותם. וסגנו, או היה שם מפקד הגדוד החמישי, מנחם רוסק, היה צריך לדאוג לזה שאנשים ימשיכו לנסוע, כי רוב השיירות לא נפגעו. אבל המפקדים לא תפקדו, ואז קרה הדבר הבא. יצחק רבין עלה על ג'יפ ונסע לקריית ענבים.
האירוע הזה, שיצחק רבין נסע לקריית ענבים, הוא נושא שנוי במחלוקת עד כדי מלחמת עולם, ביני לבין ותיקי הפלמ"ח וחלק גדול מההיסטוריונים, נקרא לזה ממוסדים, ואפילו ב-1991, ביום העצמאות 1991 במוסף הארץ, הכתבה המרכזית, כולל צילום שער, היה ויכוח ביני לבין מאיר פעיל על הנושא הזה וגם נושאים אחרים. אבל הנושא הזה היה נושא מרכזי. זו הפעם האחרונה שהיה ביני לבין פעיל אימות, ואני טענתי שרבין ברח, ומאיר פעיל טען שרבין נהג כפו שראוי לנהוג, הוא נסע להזיק עזרה. בעקבות זה שאני פרסמתי ב-1995 ספר בשם תיק רבין איך תפח המיתוס, ותיארתי בפרטי פרטים את כל הפרשה, באופן פורמלי החליטו ותיקי הפלמ"ח שיעשו לדימוניזציה ויחרימו אותי ולא אתקבל לשום ממסד, וכיוון שזאת הייתה האליטה השלטת, אז זה פחות או יותר מה שהיה. והשאלה נשאלת באמת מבחינה עובדתית מה היה. אז קודם כל נתחיל ביציאתו של רבין מהשיירה לקריית ענבים. הדבר עצמו נכתב באוטוביוגרפיה של רבין. את רבין עצמו כתב, שנסעתי לקריית ענבים להזיק עזרה. זאת אומרת, זה לא איזה המצאה שהיא. העובדה שהאיש, המפקד, עזב את פקודיו בשדה הקרב ונסע לאיזשהו מקום להזיק עזרה. אפשר להגיד מעשה אילאי? מעשה אצילי, המעשה הנכון בזמן הנכון, על ידי האיש הנכון במקום הנכון. זה מה שטען מאיר פעיל. ואז השאלה, יש פה שתי שאלות. שאלה ראשונה, האם זאת הנורמה של צבאות בהיסטוריה, והנורמה של הפלמ"ח והנורמה של צה"ל? והתשובה שלי היא שכמו שמחנכים בצה"ל וכמו שחינכו בכל הצבאות, מקרב תרמופילאי של הספרטנים נגד הפרסים והלאה, לרבות אלכסנדר מוקדון ואחרים, שהמפקד לא נוטש את אנשיו משום סיבה שהיא. לא להזעיק עזרה ולא לדבר אחר. בייחוד, שמה יש לך להזעיק עזרה? יש לך 710 אנשים מול 30. מה לך להזעיק עזרה? תארגן את האנשים ותתקוף. תארגן את האנשים ותתקוף. למה אתה לא מארגן אותם? אין בהיסטוריה הצבאית, בנורמות הצבאיות, שום הצדקה ושום תיאוריה ושום גישה שמפקד צריך לעזוב את אנשיו. עכשיו יש פה עוד שאלה אחת, באופן אפשר להגיד טכני מעשי. אם צריך להזיק עזרה, קח איזה סמל, קח איזה ממם, קח איזה ממפי שהוא ילך, אתה צריך לפקד על הכוח. אבל מעבר לזה, באותו שלב שבו השיירה הייתה שם, חגו מטוסים של שירות האוויר של צה"ל, עם עזר וייסמן בראש, שירות האוויר של ההגנה, לא של צה"ל, שחלק מהם היו אנשי פלמ"ח לשעבר, וחלק מהם מתנדבים מכל העולם, הם חגו מעל המקום, והם דיווחו שהשיירה מותקפת. הם דיווחו, זאת אומרת, ידעו גם בתל אביב, וידעו גם בקריית ענבים, שהשיירה מותקפת. אז חוץ מזה, בניגוד לשיירת הדסה, בשיירת הראל, היו מכשירי קשר. היו מכשירי קשר, ובארכיון צה"ל יש מסמכים, שהמסמכים הם רישומי הקשר מהשיירה. זאת אומרת, לא היה מה להזיק עזרה בכלל. פשוט ידעו כולם שהשיירה מותקפת, ובניגוד לשיירת הדסה, אני סבור שכולם ידעו שבשיירה יש גדוד שלם פלמ"ח, מה יותר מגדוד שלם פלמ"ח ב-20 באפריל 48, וגדוד הפלמ"ח צריך להילחם. וגדוד הפלמ"ח לא נלחם. זאת אומרת, הגדוד נשבר והמפקד ברח. כשאתה טוען דבר כזה, אמנם פרסמתי את הדבר הזה חצי שנה לפני הרצח, אבל אחרי חצי שנה היה הרצח, וזה אפשר להגיד גזר את גזר דיני להחרמה. איך אתה יכול להגיד דבר כזה? והתשובה שאני נותן על הנושא הזה ועל כל נושא שעד היום דיברתי, ואני אדבר בעתיד, שאתה צריך לומר את מה שהיה. והשאלה אם הפריחו את הדבר או לא. ואם אני מציג את הדברים באופן מבוסס, זאת אומרת, רבין באמת עזב את השיירה, הוא מודה בזה, הוא מודה בזה. מה הם נורמות צבאיות? אני המצאתי.
לכו לצה"ל, תראו מה מלמדים בקורס מגדים, בקורס מחטים, בפום, בבד אחד, בקורס מקים. מפקד לא עוזב את פקודיו. צריך משהו, שולחים מישהו. אבל הסיפור הוא יותר מורכב. רבין אכן הגיע למעלה החמישה לבית פפרמן, ונפגש עם יוסף טבנקין. באותו לילה, זאת אומרת, בלילה הקודם, בלילה שבין ה-19 ל-20, כוח של טבנקין במסגרת מבצע הראל, או נחשון קטן, כבש את הכפרים בידו ובית סוריף. וכשטבנקין נפגש עם רבין, אז רבין אמר לו, תשמע, סליחה, טבנקין אמר לרבין, חוזרת פלוגה מבידו, קח את הפלוגה הזאת, כמובן, אתה יכול להגיד, מה פתאום מגד אומר למחת? אבל אז נחזור למה שדיברנו בשיחה הקודמת. המעמד בפלמח של טבנקין היה מעמד, לפחות לפני מלחמת העצמאות, יותר בכיר מה של רבין, בוודאי לא פחות בכיר. וטבנקין גם יותר העריץ אותו מה שאת רבין. זה לא משנה שאחרי זה ההערצה הזאת השתנתה. אבל אם אני מדבר על מלחמת העצמאות, במלחמת העצמאות יוסף טבנקין היה נערץ. בניגוד לרבין, טבנקין דיבר יוצא מן הכלל. אבא שלו, יצחק טבנקין, היה נואם ידוע, וטבנקין גם כן עצמו היה אדם הגיוני, אדם אינטליגנטי מאוד, והוא ידע לשכנע מאוד, ואנשים העריצו אותו. זאת אומרת, אומר המגד למחת, עליי חוזרת פלוגה, קח את הפלוגה, ותלך תחלץ את השיירה. ורבין אמר לטבנקין לפי עדותו, עדותו כמובן של טבנקין, אני עייף, אני הולך לישון. והשאלה איך מפקד חטיבה, שחטיבה בפיקודו, או גדוד בפיקודו, או כוח בפיקודו, נקטל באיזשהו מקום באותו זמן הולך לישון, היא שאלה שעוברת לתחום הרפואי. בן כמה רבין היה באותה תקופה? 20 ו... אני לא זוכר, 24 או משהו כזה. אבל זה... השיחה קודמת בינינו, לפני שנים, גם כן, כן על יד המיקרופונים האלה של כל ישראל, אני אמרתי לך, שמה, מותר להיות מפקד צעיר בקרב קשה בתנאי לחץ, ולהרגיש סחוט, שבור, עייף, מותש, אני מת לישון. לא, אסור. אין דבר לא, כזה. אין אסור. דבר כזה. לא יכול להיות מפקד בקרב שאנשיו נהרגים והוא הולך לישון. לא יכול להיות דבר כזה, אין דבר כזה. ולא היה בהיסטוריה מפקד שאתה יכול להעריך אותו. אני יודע מה, המפקדים האחרונים, פטון, גודריאן, את מי שאתה רוצה, מונטגומרי, שהיה באירוע כזה. אני לא אומר שכולם היו בקרב, אם היו בקרב, כמובן, לא תמיד כל מפקד נמצא בקרב. כשאתה מפקד על מפקד בכיר מאוד, אני יודע, המפקד, הגייס, השמיני וכו', הוא לא תמיד נמצא בקרב. אבל נגיד אם תיקח מפקדים מהמלחמות האחרונות, אין דבר כזה, אתה לא שמעת על דבר כזה, שמפקד בזמן שקוטלים את אנשיו, הולך לישון. עייף, עייף, תיקח קפה ותמשיך. זאת הנורמה. מי שלא מסוגל, על זה אמר לי טבנקין, הייתה לי שיחה עם טבנקין על זה, מי שלא מסוגל, אל יהיה מפקד, או יוותר על הפיקוד אם הוא לא מסוגל. המפקדים צריכים להיות קשוחים, והם צריכים לחייב את עצמם לדברים קשים מאוד. אחרת למה שכן הם יסמכו עליהם, כשהם נהרגים או נפגעים, והוא שם הולך לישון. אבל, איתן, העסק הרבה הרבה יותר מורכב ויותר מסובך. כאמור, אני את הנושא הזה בדקתי, ואני יכול להביע רק את ממצאיי. נכון שאני בהשכלתי לא פסיכיאטר ולא רופא, אבל לפי כל הנתונים וכל הפרסומים וכל הספרים, אחרי מעשה, לא כדיאגנוזה, כל הנתונים מראים שרבין קיבל הלם קרב. וההלם הזה גרם לזה, ואנחנו נמשיך ונראה, שבהמשך בקרבות האחרים, רוב הזמן הוא היה בפנסיון רייך בית הכרם ולא פיקד על האירועים. אם אנחנו ממשיכים הלאה, אבל נחזור עוד מעט לשיירה, ונלך לקרב, הקרב אולי החשוב ביותר לפני מלחמת העצמאות, בעיניי, אמרתי בעיני טבנקין, קרב ההכרעה הוא שיירת 20 באפריל, אבל בעיניי לפני מלחמת העצמאות, קרב נבי סמואל, בקרב בזמן נבי סמואל, רבין היה בפנסיון רייך,
הוא אפילו לא היה בחפק, באיזשהו חפק, נגיד החפק של, של קרב נבי סמואל היה במוצא. יש שאלה אם החפק של טבנקין צריך לדי מוצא, לפי דעתי יותר קרוב לנבי סמואל. בסדר, אוקיי, חכם אחרי מעשה כמו שאומרים, אבל עדיף להיות חכם מעשה מה שטיפש אחרי מעשה. אבל להיות בפרסיון רייך ולישון, ובזמן שרצחו את האנשים של פוזה, פוזננסקי בנבי סמואל, הוא ישן, ועל מי, ואיזה עדות יש, נגיע לזה עוד. מי מעיד על זה? בן גוריון מעיד על זה. כי אחר כך, בזמן שטובחים את האנשים, ובן קיים דיון עם יצחק שדה, ועם שלום אשת, אייזנשטט, על, על מה קורה, למה לא הגעת מנבי סמואל, והם מדברים מה שמדברים, אז הוא נוסע לפנסיון רייך, ביומנו של בן גוריון כתוב, רבין ישן. זאת אומרת, זה לא איזה דבר שאתה אומר, היה איזה מין מצב קשה, הוא לא ישן שלושה ימים, אז הוא ישן. ומה קרה בנבי סמואל שהוא ישן? אבל חכה, עוד נכונו לנו בשיחות האלה עלילות לגבי פרשה זאת. בכל מקרה, הפלוגה ירדה. הפלוגה ירדה, ובינתיים חוסלו ערבים. מי חיסל אותם? זרובבל ארבל מקיבוץ מקור חיים, שהיה קצין המודיעין של של חטיבת הראל, הוא ארגן לו איזה 30 איש, תקפו את ה-30 ערבים, חלק הרגו וחלק ברחו, ואחת השאלות צריך לשאול, למה הקמן צריך לעשות את זה ולא המחת? באירוע הזה נהרגו, אני לא זוכר בגלל מספר המדויק, 10 אנשים בערך, הושמתו 50 מסעיות. העניין של ההשמדה, אני רוצה להקדיש לה כמה מילים. מפרוץ מלחמת העצמאות הגיעו מכל מדינות ערב, ערבים, שנפוצה השמועה שאפשר לבזוז מהיהודים. אז נכון שלתוך יישובים יהודיים הם לא הגיעו, אבל הם התארגנו לבזוז שיירות. זאת אומרת, חלק מן הכוחות שתקפו את השיירות, בעיקר בחודש מרץ וגם באפריל, היו ערבים מכל העולם הערבי שבאו לפה ובזזו שיירות. ובכן, הערבים הגיעו לשיירה, בזזו אחרי שחילצו אותה ועלו, אבל נשארו 50 מסעיות תקועות, הערבים באו, בזזו אותה ועלו אותם באש. זאת אומרת, 50 מסעיות נבזזו ועלו באש. 50 מסעיות הצליחו לחזור בחזרה לחולדה. ו-250 מסעיות הגיעו לירושלים. פרקו את הציוד ונשארו בחניון בבית הכרם. כבר למחרת מקבל מח"ט הראל יצחק רבין מברקים מיגאל ידין, החזר במהירות את השיירה. ורבין מודיע שהדרך חסומה. לפי מסמכים של המשטרה הבריטית, שכל אחד יכול לקרוא אותם היום, גם בארכיון הבריטי באנגליה, אבל זה גם נמצא בגנזך המדינה, הבריטים דיווחו שהדרך פתוחה. הדרך הייתה פתוחה. גם יש סיבה שלא תהיה פתוחה. מה, ש-30 ערבים שם יורים, זה נקרא שהדרך פתוחה, והבריטים נסו שם בדרך הזאת. כן, רבין דיווח שהדרך חסומה. אז דרשו ממנו עוד פעם לשלוח את המכוניות. והוא דיווח שאני לא יכול לנסוע אם לא כובשים את הכפר דיר איוב. אפשר להגיד, מה העניין שמיטה להר סיני? מה, בשביל מה צריך לכבוש את הכפר דיר איוב? הרי כל כפר אחרי דיר יסין, כשאנשי הגנה הגיעו אליו, ברח. מ-200 הולכת שיירה של 250 מסעיות, אנשי דיר איוב בכלל יכולים לעשות משהו. נכון, שכמו שה-30 איש ירו על השיירה רחוק, יכולים עוד איזה כנופיה, עוד איזה 30 לעשות את זה. אבל זה אפשר לעשות כל יום, גם היום אפשר לעשות את זה. אז מה בשביל זה לא תביא הספקה לירושלים, או לא תביא הספקה לגליל, או לאיזשהו מקום אחר? זאת אומרת, החסימה לא הייתה. ערבים בשטח יכלו לפגוע, יכול לפגוע. אז תתפוס את הגבעות, שלח כוחות, תפוס את הגבעות. ובכן רבין דיווח לתל אביב, שאי אפשר לנסוע לתל אביב, בלי שכובשים את דיר איוב. והדבר הכי מטריד, מעניין, אבל מטריד, שבתל אביב, זאת אומרת, יגאל ידין ואחרים, קיבלו את חוות דעתו. אז אמר, אז מה אם אמר? בדוק. אבל מה הייתה הערכה?
נו, יצחק רבין, פלמח, מפקד הראל, אם הוא אומר צריך לקבל את זה. והם כנראה, למרות שידין היה אז בתואר שני בארכיאולוגיה, כנראה לא קרא את דקארט שצריך להטיל ספק בכל דבר. צריך לבדוק כל דבר. זאת אומרת, מה אומר רבין? צריך לכבוש את דיר איוב. אז אמרו לו, אז כבוש את דיר איוב, הכל יש מברקים. כבוש את דיר איוב. אז הוא אומר, אני לא יכול לכבוש, וביקש שגבעתי יכבשו. למה שגבעתי יכבשו? מי גבעתי? אתה פלמח, אתה הצבא הכי טוב בהיסטוריה. כמו שמר פעיל לפעמים היה אומר, אני יודע, בתור מפקד בד אחד, לך תכבוש את דיר איוב, תבוא לשם אם יברחו. באמת, בסופו של דבר הם ברחו כשהגיעו לשם. ובכן, כאמור, למה לא הגיעה הספקה לירושלים? כי המכוניות לא הוחזרו לתל אביב. למה המכוניות לא יחזרו לתל אביב? כי מפקד חטיבת הראל טען שאי אפשר להחזיר אותם. והשאלה שאני שואל את כל הצופים, לרבות אנשי פלמח לשעבר ולרבות אנשי תנועת העבודה והיסטוריונים, מה היה כל כך קשה לחטיבת הראל עם שני גדודיה ולחטיבת עציוני שבאותו זמן היו שלושה גדודים לנפנף את הכפר הקטן דיר איוב, כשזה בסופו של דבר הייתה נקודת כאילו המחלוקת. ובכן, אנחנו מדברים על מ-20 באפריל ועד ה-29 באפריל, כשהטענה הייתה שאי אפשר לחזור, ולפי דעתי, ואין לי הסבר אחר, ומותר לדבר על כל אדם בכל דבר בתנאי שזה מבוסס, האיש היה נתון בהלם קרב, והוא פחד להחזיר את השיירה למקום שבו הוא קיבל הלם. אם יש למישהו אחר הסבר אחר, כמו שאומר הגשש החיוור, יקום. אבל כמובן הסבר אחר שמבוסס, שצריך להראות שהיו איזה כוחות גדולים ערבים, או שהיה איזה מין הבריטים איימו עלינו וכל זה, כל הדברים האלה לא היו. אבל בינתיים קרה דבר נוסף. הבריטים לא עזבו את הבסיסים. הבריטים, כל מבצע יבוסי היה בשביל לתפוס את הבסיסים של הבריטים בירושלים, והבריטים לא מתכוונים לתפוס את הבסיסים. אז הלכת וויתרת על הדרך, הבאת את הגדוד החמישי לירושלים, גרמת למה שגרמת למחת, ופתאום הבסיסים נשארו. מה עושים? ואז קרה דבר יוצא דופן במלחמת העצמאות. בעוד שבן גוריון, האסטרטגיה שלו הייתה לא לכבוש שטחים, בוודאי לא בירושלים או באזור ירושלים, מעבר לגבולות שהוקצו למדינה היהודית. ופחות או יותר הוויכוח היה נגיד על ירושלים, אבל בוודאי ובוודאי שרמלה או נבי סמואל או כל מה שאפשר להגיד, איגוף ירושלים מצפון, כל זה, האום החליט מה שהחליט, חלק למדינה הערבית, נגיד ירדן או עבר הירדן או פלסטין, וחלק למדינת אום בירושלים. ואז פתאום נפלה החלטה, כשבן גוריון נמצא בירושלים ורוצה למלא את תפקיד דוד המלך, ופתאום הוא לא יכול, חרג מהאסטרטגיה שלו ונתן אישור לתוכנית שהגה יצחק שדה עם יוחנן רטנר, פחות או יותר אחרי ההחלטה למבצע נחשון. זאת אומרת, יצחק שדה ויוחנן רטנר היו ב-31 לחודש מרץ בבית של בן גוריון כשהוחלט על מבצע נחשון. ולפי הסיפור של יוחנן רטנר בספר שלו חיי ואני, הלכנו הביתה ותכננו מה עושים. והתכנון שלהם היה שמה שצריך לעשות זה צריך לכבוש את כל החלק מקריית ענבים ועד רמלה, לרבות שואפת וכל האזור הזה, וכמובן זה היה פותר את בעיית הר הצופים, לא את הטבח, אבל היה מכניס את הר הצופים לתוך השטח הרצוף של שלטון היהודים, וזה היה מנתק את ירושלים מהחלקים הצפוניים שלה, ורוב הסיכויים שאם ירושלים הייתה מנותקת, אפשר להגיד, מצפון יהודה, מבנימין והשומרון, היינו מצליחים בקלות להשתלט על ירושלים. ולא הייתה לערבים דרך מהר חברון, דרך ריאלית. אפשר היה לעשות כל מיני גופים בשבילים, דרך ריאלית
לבוא ולמנוע את זה מאיתנו. זאת אומרת, המהלך הזה, שהוא מהלך של נתקע בקרב נבי סמואל, אבל למעשה המבצע לא היה מבצע נבי סמואל, המבצע היה מבצע יבוסי, ובתוך המבצע היבוסי הייתה לבן גוריון איזה הברקה נקרא לזה, לא חשוב, הברקה זה מילה חיובית, אני לא רוצה לתת מילה חיובית, היה לבן גוריון פתאום איזה חריגה מתפיסתו הבסיסית, אפשר להגיד, הדפנסיבית, לבוא ולספח את כל החלק הצפוני של ירושלים. ואז באותו יום עצמו הוחלט שהגדוד החמישי של הפלמ"ח, שהוא היה קצת פגוע משיירת 20 באפריל, אז הוא ייקח איזה שכונת שואפת מצפון לירושלים, שזה היה, היא הייתה ריקה בנקו. אבל היו שם כמה כנופיות או כמה כוחות של פלסטינים, אז אסלק אותם. אבל הדבר העיקרי, הגדוד הרביעי של הפלמ"ח, שנחשב לגדוד הטוב ביותר בארץ ישראל באותו זמן, גדוד המטה, מטה זה כמו סיירת מטכ"ל, שגדוד המטה הוא ייקח את נבי סמואל, ימשיך אחרי זה, אפילו ייקח את תחנת השידור ברמלה, אפילו זה, שזאת הייתה אז תחנת השידור הממשלתית, ייקח את תחנת השידור, ישתלט על שדה התעופה באתרות, ואז יהיה לירושלים שדה תעופה של ממש, ויתחבר בשואפת עם הגדוד החמישי. יצחק רבין לא העביר את הפקודה ליוסף טבנקין, אלא יצחק שדה נסע לקריית ענבים ותדרך את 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 את, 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 את יוסף טבנקין. זאת כמובן שאלה עצמה מעניינת, והיא גם מראה על מה שדיברנו קודם, על מערכת היחסים. יש אוגדנר, יש מחט, המחט צריך לקבל את ההנחיות, והמחט צריך להעביר את זה ליחידות. אבל לא המחט העביר את הפקודה, אלא האוגדנר. אבל האוגדנר רק העביר את הפקודה. ראינו כאלה דברים גם במלחמות אחרות. אני לא אומר שלא, אבל זה נושא, גם במלחמות אחרות, זה לא תמיד ראוי, בדרך כלל טוב, שזה יהיה באופן מאורגן ומסודר והיררכי לפי שרשרת הפיקוד. זה רצוי, אבל מצוי מצבים שאנחנו זוכרים. ודאי שמצוי. אני זוכר מלחמת יום הכיפורים, מצבים כאלה באזור התעלה. מסכים איתך, וזה באמת, היו מצבים גרועים. לא מצבים טובים, היו מצבים גרועים. אבל יש גם הבדל אם זה נעשה תוך כדי קרב או נעשה לקראת קרב. אם תוך כדי קרב, באמת, נאמר, אריק שרון נותן פקודה לאיציק מרדכי, זה דבר אחד, נניח שהוא נתן, או למישהו אחר, אני יודע, לעמרם מצנה נתן פקודה איזושהי, אם נתן פקודה, אני לא נכנס לזה עכשיו, או לדן זיו נניח מהצנחנים, אבל זה הבדל, או לדני מט נגיד, אבל זה הבדל אם אתה מתכנן משהו, ואם אתה מתכנן, אז אם אנחנו מדברים ביום הכיפורים על מבצע אבירי לב, שזה המבצע המסוים הזה של התעלה, לפני המבצע, לא היה מצב, כשתכננו את המבצע, שנגיד אריק שרון האוגדנר, או חיים ברלב, מפקד החזית, הוא זה שירד עד המגד. לא היה דבר כזה. בכל מקרה, הדבר הזה כשלעצמו, אוקיי, זה לא הדבר היחיד, אבל תיקח את הדברים שדיברנו עד עכשיו, ודברים שנדבר בעתיד. יצחק שדה אחר כך התבקש לעלות לירושלים להיפגש עם בן גוריון, אבל טבנקין שהיה אדם מוערך מאוד אז, ההנחה הייתה שאחרי שהייתה לו שיחה עם יצחק שדה, הוא לבד יכול בהחלט לתכנן את כיבוש, את המהלכים לכיבוש נבי סמואל שלב ראשון, ולכיבוש כל השטח של יודע, דרום רמלה בשלב שני. אבל היו פה כמה בעיות. הבעיות היו בכלל במלחמת העצמאות ובכל מלחמות ישראל, בעיות של לוח זמנים. אני יכול לומר כהכללה שבמלחמת העצמאות כמעט, אולי כל, אבל לפעמים יגידו לי אחד לא, כל הקרבות שנכשלו, ורוב הקרבות גם שלא נכשלו, היה איחור בלוח הזמנים. אבל כל הקרבות שנכשלו, קרבות לילה, נכנסו ליום. ואם תיקח דוגמה לסבר את האוזן, קרב גבעת התחמושת של ששת הימים היה קרב לילה שנכנס ליום, והעבדות הרבות שהצנחנים סבלו בגבעת תחמושת, זה היה בגלל היום, כשאפילו חיים ברלב, ממלא מקום הרמטכ"ל, הציע להעביר את זה ליום, ומוטה גור אמר, נלך ללילה. אז אם אמרת, נלך ללילה, לך ללילה.
אבל אז התברר שאין שליטה. וכשאתה אין לך שליטה, הכל נעשה יותר לאט, ויש בעיות, יש עיכובים וכיוצא באלה. אתה יודע, יש פתגם ביידיש. ביידיש זה נשמע יותר טוב, כמו שאומרים. מן טראכט ומגוד לאכט. אתה מתכנן ואלוהים צוחק. גם בקרבות, גם ביציאה למלחמה, אתה מתכנן ואלוהים צוחק. זה נכון, ואז השאלה נשאלת, עד כמה אתה מקצועי ועד כמה התכוננת. ככל שהמערכת יותר מקצועית, כמו למשל באנטבה, שהכוחות היו הכי מקצועיים שהיו לצהל, הסיירות הכי טובות, העסק, אם אפשר לומר, עבד. אם תיקח את אביב נאורים באפריל 73, עם סיירת מטכ"ל, מפקדים של, של נחל מוצנח וקומנדו ימי, שהם נכנסו לתוך ברות ועשו מה שעשו, העסק עבד. אם לעומת זאת אתה לוקח כל מיני אנשים שלא עברו אימונים, כמו למשל מלחמת לבנון השנייה, אז העסק לא עובד. והשאלה עד כמה אתה מקצועי וכמה אתה לא מקצועי. כמובן, אחת השאלות הנשאלות, האם היינו יכולים להיות מקצועיים? והתשובה שנתתי בראשית השיחה הזאת, שאם בן גוריון מבין, לוקח על עצמו את תפקיד הביטחון רק כמה חודשים לפני פרוץ המלחמה, לומד מה זה ביטחון, ומקים את החטיבות שבועיים לפני פרוץ המלחמה, ברור שלא יכולת להתכונן. זה לא משנה עכשיו מה זה מקצועי, אפשר להגיד שלכל תקופה המקצועיות שלה. אבל המחיר שהגענו בלתי מוכנים למלחמה, המחיר שלמעשה חשבנו שאולי נקים מדינה בלי מלחמה, המחיר היה שכך תפקדנו. זה נכון, באמת, תפקדנו באופן גרוע, כי לא היה לנו צבא שהוכן למלחמה הזאת. מה שהצבא הוכן, כמו שחשב גלילי וכמו שחשב יגאל אלון, זה ללוחמה זהירה. זאת אומרת, בין היתר בדיונים לפני המלחמה שאלו, ומה יהיה אם הסורים יתקפו? אז אחת התשובות הייתה, נעשה פשיטה, נגיע למטה הסורי ונהרוג את המפקדים. טוב, בסדר, הלוואי שבכל המלחמות היו עושים את זה, אבל ברוב המלחמות זה אי אפשר לעשות את זה. ברור שהיה טוב אם בפרוץ המלחמה היית מחסל את כל המפקדים. אז הצבאות שלהם היו, אם אפשר לומר, מתפזרים. אגב, זה פחות או יותר מה שהיה בששת הימים, אבל זה שיחה אחרת. אני מציע שאנחנו נסיים כאן את השיחה הזאת, השיחה ה-12 במספר, ונמשיך בשיחה הבאה. על נבי סמואל. על נבי סמואל, שזה קרב קשה, ואני רוצה שם, מצפה או מקווה שנרד שם לפרטים, ונוכל להיכנס שם לסבך של, של הקרב הזה בהרחבה. אני בינתיים מאוד מודה לך, דוקטור אורי מילשטיין, חוקר מלחמות ישראל, חוקר ביטחון ישראל. תודה לטכנאי שלנו יאיר אנג'ל, כאן איתן אלמוג, אקדמיה באלף.